אז מבחינה טכנית, ההבדל הגדול של עבודה מול מצלמה לעומת עבודה פיזית מול קהל, היא העניין הזה שאנחנו לא צריכים לפתוח את הקול שלנו יתר על המידה, אנחנו עוד פחות צריכים להסביר את עצמנו. אבל במהות הדברים הם אותם דברים. ואנחנו צריכים להזכיר לעצמנו כל הזמן שאנחנו נמצאים בדיאלוג. ברגע שאנחנו זוכרים את זה שאנחנו בדיאלוג, אנחנו מפנים את הביקורת העצמית הזאת ומפנים את מה לא בסדר אצלי כרגע, מה אני עושה לא נכון, אם אני עומדת לא נכון, אם אני מדברת לא נכון. יותר חשוב לזכור מה אני רוצה להגיד לפרטנר שלי, והפרטנר שלי נמצא או בצד השני של המצלמה או פיזית מולי. ועוד דבר, בזמן שאתם עסוקים במה לא בסדר בחלונית שלכם, וכשאתם משווים את עצמכם ורואים מה לא מספיק אצלכם ומה יש אצל הפרטנר, תהיו בטוחים שגם הפרטנר שלכם כמעט בטוח עסוק באותה השאלה.